לגבי ניהול תקציב, לגבי ניהול תקציב משפטי. אוקיי, יש שתי מאפיינים שאני חשבתי לב. מאפיין אחד של לחשב ולהתחשב כל תחום. ויש התייחסות אחרת, מה טוב? שנותן לזרום, כאילו לא... מה זה לזרום? לזרום לאיפה? לזרום למינוס? לא, זה לא כיוון. בא לי, כל דוגמה. כל זמן שאתה מכניס, מה שאתה מוציא. נתנו פיצויים, לא לתבוע עכשיו כל דבר. כל זמן שאתה מכניס, אתה לא. יש כאלה שהתבעו גם על מה שקיבלו, התבעו את זה עוד פעם. נכון. לא, אבל אני אומר, אני מנסה להבין את המאפיין של ה... בוא נסתכל על השכל שבדבר, תקשיב. אם אתה מכניס יותר מה שאתה מוציא, ואתה לא חווה חיסרון, אז אין לך שום תועלת ב... תמיד יש לך תועלת, כן, אבל אין לך תועלת גדולה בלהתחיל לרשום כל שקל מה הוצאת, איפה הכנסת, לאיפה כל שקל הלך. זאת אומרת, למה לי לרשום? הרי בכל מקרה כל מה שאני רוצה לקנות יש לי, אז בשביל מה אני צריך לרשום על מה הוצאתי את הכסף? למה לי לנהל על עצמי מעקב מה הוצאתי כסף, אם בכל מקרה יש, אם כל מה שאני רוצה אני יכול לקנות? למרות שזה אף פעם לא מדויק, אם אתה תנהל מעקב, אולי תוציא פחות, אז תוכל לקנות דברים אחרים, כי אתה אף פעם לא יכול לקנות הכל. משהו מעצם. איפה מתחילה הבעיה? אם אתה מוציא יותר מה שאתה מכניס, או במילים אחרות, אם לא נשאר לך מספיק כסף, יכול להיות שאתה מכניס יותר ממה שאתה מוציא, אבל אתה רוצה לחסוך יותר. עכשיו, מה המטרה שלשמה אומרים לך בארגונים האלה, תרשום כל שקל שהוצאת לאיפה הוצאת? זה כדי לתת לך פרופורציות שיהיה לך מודעות של, של ההוצאות שלך, ואז אומרים לך, תדרג את זה לפי מחויב ואפשרי. זה מהות הדבר. בעצם לוקחים את ההוצאה ואומרים לך, אוקיי, עכשיו תרשום מה מחויב ומה אפשרי. למה? כדי שאתה תדע לעשות את החישוב, האם שווה לי לעבוד עוד שעה בשביל להוציא שמה, אבל בסופו של דבר, בשביל הכסף הזה אתה צריך לעבוד. אתה בודק עלות מול תועלת, האם שווה לי עכשיו לעבוד עוד שעה את עבודה, ולהרוויח עוד איקס כסף, בשביל האפשרי שמה שאני אתבזבז 30 שקל על כלום. אתה מבין את הכוונה? כי אם אתה לוקח את כל ההוצאות, ואתה מדרג אותם מאפשרי למחויב, אתה בסוף מגלה הוצאות, שאתה עובד מאוד קשה בשביל לשלם את ההוצאות האלה שהן רק אפשריות, שאתה לא צריך אותן בכלל. כן. למרות שהרבה מאוד אנשים מעדיפים לא לנהל את הרשימה הזאת ולהיכנס למינוס ולא יודע מה, בשביל תחושת החופש. בשביל התחושה שיש להם, בשביל התחושה שהם לא מצומצמים, תראה, המלך בעיקרון הוא לא מוגבל. כל מה שהוא רוצה הוא מקבל, בלי הגבלה. והעבד לעומת זאת, יש לו זמן קצוב לאוכל, מנה קצובה, משכורת קצובה, הכל קצוב. עכשיו, כשאתה מתחיל לנהל רישום כל שקל מה הוצאת, איפה הוצאת, אתה בעצם מרגיש את העבד. אתה בכל פעם ופעם שאתה מנהל רישום, בעצם התחושה שאתה חווה, היא תחושה שהמשאבים שלך מוגבלים. כי המשאבים לא מוגבלים, משמע צריך לנהל רשימה. מה אכפת לך מה הוצאת, כמה כסף שאתה רוצה יש לך. זאת אומרת שבכל פעם שאתה יושב לעשות את הרשימה, אתה בעצם מרגיש שאתה מוגבל, אתה מרגיש שאתה, בעצם זה מזכיר לך שאתה נכה, זה מזכיר לך שיש לך חיסרון. לכן אתה אומר לפעמים, אני כבר מוכן לבזבז את הכסף ולא יודע מה, אל תזכיר לי שאני נכה, אל תזכיר לי את החיסרון שלי. אלא מה, שלפעמים אתה מרגיש שאתה מאוד חופשי, אבל אז פתאום בא אליך הבנק, מזכיר לך שאתה נכה. ואני אומר לך, תקשיב, אנחנו מאוד שמחים שאתה מרגיש שיש לך, לא חסר לך כסף, אבל אתה, עכשיו אין לך שקל להוציא. זה מתקשר למה שדיברנו קודם, זה בדיוק אותו דבר. אתה בינם בודק את התחום, בינם בודק עלות מול תועלת. הוא אומר, אם אני עכשיו אנהל תקציב, האם זה יגרום להרגיש יותר טוב או פחות טוב? אתה מבין? אז אם נגיד, יש אנשים שלא מנהלים תקציב, השאלה על איזה סכומים, איזה סכומים גדולים, הוא כן התחיל לשבת לבדוק. ואיזה סכומים קטנים, הוא לא בודק. למה? כי התחושה לבדוק, היא עושה לו יותר רע מהתועלת שתצמח לו מהחיסכון. אז מהו היחס האופטימלי מבחינה נפשית לכסף? האופטימלי זה לסבול וליהנות מזה. אין אופטימלי. אופטימלי זה להיות אמיתי עם עצמך ולהבין שאין שום חיסרון כלל. חוץ מזה אין אופטימלי. אין אופטימלי. קרוב לאופטימלי. הקרוב לאופטימלי זה להיות קרוב לאמת שמבינה שאין שום חיסרון. כל מה שלא יציעו לך יש בו חיסרון. אם יגידו לך תחסוך, מצד אחד יצמצם אותך, מצד שני ייתן לך תחושה שיש לך, אם יגידו לך תבזבז, מצד אחד ייתן לך תחושה שיש לך, מצד שני ייתן לך תחושה שאין לך, כי לא יהיה לך אחר רשת בזבז.
לא משנה מה, איך תסובב את הגלגל, אתה תהיה בחיסרון. אין אופטימלי. אופטימלי זה להיות אמיתי, ואז אין שום חיסרון. משהו בתוכך בכלל שלא קשור ליש או אין. כמו שרבי נחמן אמר, אין לי דוג אם יהיה לו מאות עם לב, כי בין כך ובין כך הבלט עם אב ושווה. אבל אף על פי כן, לפחות לפי מה שמסופר, הוא היה מקפיד על אנשים שהוא מקדים כסף, והוא גם היה, הוא גם אמר בן אדם כמו שצריך שלו כוח הדחייה וכוח המשיכה. זאת אומרת, ביחד זה כסף, אתה צריך לדעת לחסוך, צריך לדעת לבזבז. לא רק יכולת אחת, צריך לסוכת שתי יכולות, כי כל אחד זה נותן תועלת אחרת. וכל אחד זה על חשבון השני, ואין לזה פתרון. חוץ מלהרגיש טוב על מפנים שלא תלוי בישו אין כסף או כל דבר אחר.